שלום ובוקר רבותיי, זה הסקר השני שלי אחרי הסקר על דוק נוקם אבסולוט מפאק ג'ויסטיק, קונסולה, פלאגין, as it is של WWE, גיג, סמאקדאון איזה שנה הכל שלי של ה-90 כנראה והנה הוא פה אם כן זה המכשיר יש בו כמה כפתור, כפתור לחימה, כפתור לתבוזה כפתור חיבוי והדלקה וכפתור להגיע למניו הנה כפתור חיבוי להדלקה מכה לזרוזה, מכות ומאחורה כמו שהיה נהוג פעם בערך אין כלום אתם תראו אותם לפני המשחק עכשיו גרפיקה של סגה טוב, אני צריך לנצח אותו, אבל אני מתאים אני מפסיד כי זה קשה לשלוט